שלום לכם. אני עורך דין אילן גלזר, המייצג אתכם, בעלי הדירות, בפרויקט ההתחדשות העירונית בן צבי, גרינבוים, שמורק, ארליך בשכונת אזורים, נתניה. בימים אלו אנו נמצאים בשלב מתקדם של יציאת הפרויקט לדרך. בתחילת חודש יוני נשלחו לבעלי הדירות הודעות פינוי, ועד היום עשרות בעלי דירות פינו את דירותיהם. הצפי הוא שבמהלך החודשים ספטמבר או אוקטובר יהרסו הבניינים הקיימים והפרויקט יחל. הריסת הבניינים תחל רק לאחר שכל בעלי הדירות יפנו את דירותיהם, כולם יחתמו על מסמכי הליווי, ואני אחזיק בידיי את הערבויות הנדרשות, ערבות חוק מחר בשווי הדירה החדשה וערבות שכירות. רק אז יהרוס היזם את הבניינים הקיימים ויחל בבניית פרויקט חדש ואיכותי. מדובר באחד מפרויקטי הפינוי-בינוי הגדולים בארץ, הכולל 11 בניינים חדשים ומודרניים. שטחים ירוקים מקיפים את הבניינים. כל בעל דירה יקבל דירה חדשה הכוללת תוספת של 12 מטרים לשטח הדירה הקיימת, ממ"ד בשטח הדירה, בנוסף מרפסת של 12 מטרים, חנייה תת-קרקעית ומחסן. כל הבניינים ייבנו יחדיו, בעת ובעונה אחת, וזה יתרון עצום, אתם לא תגורו באתר בנייה. להבדיל מפרויקטים אחרים, לא ייווצר מצב שחלקכם ימתינו לפינוי מתחם אחד ולבנייה שלו, תהליך שיכול לקחת שנים רבות. עם הפינוי יקבל כל אחד מבעלי הדירות דמי שכירות מראש לחודשיים, והחודש השלישי עם החתימה על מסמכי הליווי, הובלה מלאה, ליווי אישי באיתור דירה חלופית על ידי מתווכים מטעם היזם, ומי שיאתר דירה באמצעות מתווך מטעמו יקבל בחזרה מהיזם את דמי התיווך. תשלום השכירות מובטח באמצעות ערבות בנקאית אוטונומית שאני מחזיק בידי עבורכם עד לקבלת הערבויות במסגרת הליווי הבנקאי. חשוב לדעת, כל עוד לא יהיו בידיי ערבויות חוק מחר בשווי הדירה החדשה לכל אחד מבעלי הדירות, וערבות שתבטיח את דמי השכירות שעתידים להיות משולמים לכם משך כל התקופה עד לקבלת הדירות החדשות, היזם לא יהיה רשאי להרוס את הבניינים הקיימים. מקרים מיוחדים בהם נתקלתם בבעיה, בעיה בריאותית, בעיה כלכלית או בעיה אחרת, לשם כך הקמנו ועדת חריגים. ועדת החריגים מוסמכת לאשר חריגה מדמי השכירות שנקבעו על ידי השמיים מטעם הבעלים ולאשר תוספת. ועדה מורכבת מהנציגות החוקית אשר נבחרה על ידיכם ומלווה אתכם שנים ארוכות נאמנה, מנציגי היזם ומנציגינו עורכי דינכם. אנחנו מלווים אתכם יד ביד, אין לכם ממה לחשוש. ההליך כולו נבחן בקפידה, נבדק משפטית וחוקית. יחד נמשיך ונפעל למען שיפור איכות חייכם וביטחונכם, בבטחה, בשקיפות ובאחריות מלאה כלפיכם. בסרטון הבא אסביר לכם על הליווי הבנקאי, מהו, למה הוא חשוב ועל אילו מסמכים תידרשו לחתום במסגרתו.